Aí, cara. Aí, cara. Olha aí. Ja, ja. Ja, nein. Das ist was für den 3D, no, egal. No, das ist was für den 3D, jetzt ein Bock Masche. Wie man hier voll auf den 3D, hol ist nach Remli? Boom. Hey, die Stadt, da bin ich in Makat Gaz. So, ich sage nach. So, ich sage nach. Nehmen wir das. Da bin ich mal kurz, mach ich mal. No, Hadash, jetzt schon nach Kohl. Ah, Dudu. Wo kann ich das schon nach? Kohl, Hadash, ja. Ja, ja. אבל אני אשים גז ביד, אני אראה מה הכוח של הסריקה שלו. מה קרה? 120 קילומטר על הכביש. אין לו גם כוח. יש לך את כל הזמן. תן לי רגע לראות במצב ה... סוללה לא נפשטה. מלחיץ סוללה. ניסיון אני יודע מה זה, אתה לא מסדר אותו טוב, נופל. לא כיוונתי אותו, אתמול לא הספקתי, אתמול נרדמתי אתמול, אל תשאל. תגיד את זה לסופר. ביום הזה נרדמתי. נרדמתי. מה חדש לזה? הכל טוב. הכל סבבה. למה אתה לא שם את האלה בפנים? יש לי, אני פשוט ש... אני לא מייסה לך. לא! בוא נהיה את הסוללה הזאת, אתה שומע את זה. פשוט מתעצים. הסוללה הזאת אולי הראשונה לא טובה. אין? נזכרת, שיהיה לנו. שים את זה על משהו. לא, בסדר. עכשיו לא זורק, מה? עכשיו לא זורק. סוללה חלשה הייתה. לא באתי. סוללה הייתה חלשה? לא, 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 הפעתי 3D עכשיו. לא ראית את הכפתור של 3D? נו, תטיס כבר! אתה צריך להפעיל אותו, הבנתי. אתה לא חייב לטיס 3D, תטיס בייסט. לא, אני חייב להפוך אותו, לא תחזיר. אני...